מפגעים שונים עלולים לגרום למידע, לנפילה או להחלקה של עובדים ומבקרים ברחבי המרכז הרפואי. שימו לב לסביבתכם והיו ערניים ומודעים למכשולים ולסכנות במקומות שונים, כמו למשל בירידה מההסעה, בהליכה בשטח הפתוח ובכניסה למבנה. לעתים מודעות אישית ומעט מאמץ יכולה להקדים תרופה למפגע. ההקפדה על זהירות בדרכים חשובה בכביש, אך לא פחות מכך גם ברחבי בית החולים. לוקחים אחריות על הבטיחות. מידות רבות מתרחשות עקב רשלנות או חוסר מודעות של עובד בית החולים או של קבלן חיצוני. נקטו בזהירות ופעלו בשיקול דעת שימנעו מפגעים וישמרו על סביבה בטוחה. מומלץ לכל הבאים בשערי המרכז הרפואי לנעול נעליים נוחות וסגורות ולבדוק מעת לעת שהסוליה אינה שחוקה. בעת מעבר במסדרונות או במדרגות העזרו במאחז היד. הקפידו להדליק אור בחדר או במסדרון חשוך והשתמשו בלילה בדרכים מוארות. אחד המפגעים השכיחים והמסוכנים בבית החולים הוא החלקה על רצפה רטובה. הרצפה עשויה להיות רטובה מסיבות שונות, כמו שטיפה, משקה שנשפח וגשם. עובדי הניקיון צריכים להניח משולשי אזהרה באזור בו הם שוטפים את הרצפה, ימנעו ממעבר בתחום המסומן או משימוש במדרגות בעת הניקיון. שימו לב לבטיחותכם גם במשרד. ימנעו מגישה למקום גבוה בעזרת עלייה על כיסא משרדי או אילתור אחר העשוי לסכן את יציבותכם וישתמשו במקום זאת בסולם משרדי. נזכיר שוב, אנא גלו ערנות למפגעים ולסכנות ברחבי המרכז הרפואי. אם גרמתם או נתקלתם במפגע, אנא נקטו ביוזמה להסירו או לעדכן את הגורם הרלוונטי. מחכים לכם בבית, אז אנא שמרו על בטיחותכם ושלומכם. לוקחים אחריות על הבטיחות.